עבודה שהמילים שלי במחברת החלום על הבמה והדממה הזאת רוצחת לי את הזמן את האישיות הם רואים שאני חי אבל פאקים בא לי למות ואני רץ למטרה מרגיש שזאת טעות כי אני רץ אל הכיוון הלא נכון במודעות אז מה שטות? למה לא מצליח לעצור? כאילו התרגלתי לאכול את החרא ולשמור הכל בבטן שיט שלא יוצא לבק נכנס הכסף אך אני לא מרוצה בסוף היום מוצא את עצמי שוב כותב שומר במגירה שהחלום שלי רכב תופס את הראש ואני לא מצליח להתעשת איך מתבזבזים שנים על כלום ואני רק הופך למת, אה?